שיעור פילאטיס, ונגיד בוקר טוב לגוף, נניע את כפות רגליים קדימה ואחורה, נסובב את הכתפיים לאט, כמה נשימות עמוקות ורוורס מאחורה קדימה, אחורה קדימה. יופי, בואו נרים את יד לימין, ונתארך, נרגיש כפיפה ואישור של רגליים, ונעלה מעלה, נחליף ידיים, נחטוף וניישר, נוסיף לנו מתיחה בשרירים האחוריים גם, נעלה למעלה, נשלב את הידיים ונתארך מצד לצד. שלב ראשון כשרגליים ישרות, להרגיש את הצלעות, להתחיל לפתוח החזה. עוד פעם אחת. ואחרון. יופי. לעלות למעלה, לשלב את הידיים מאחורי הקודקוד, ואנחנו מתחילים לעבוד על בית החזה ועמוד השדרה. פשיטה לאחור, ומהבטן לגלגל רק את עמוד שדרה הצווארי, ואז מהבטן לפתוח. הצווארי זה עד החוליה של הבסיס, החוליה הראשונה של עמוד השדרה הצווארי. בואו ניקח אוויר, ובפעם הבאה כשאנחנו מגלגלים אנחנו מקפידים לשמור על הרווח בין סנטר לבית חזה, ולהשלים עוד את החוליות של בית החזה ללא שיתוף של האגן. ומהבטן לגלגל את החוליות למעלה. הידיים יכולות כבר טיפה להתנגד על עמוד השדרה ולייצר מתיחה נהדרת גם כשאתן למטה, בייחוד כשאתן כלפי מטה והגרביטציה מושכת. אז רגע לפני שאתן מתחילות את הגלגול למעלה, הבטן מגלגלת את החוליות לאט לאט. ומהבטן לגלגל. ועכשיו אנחנו מוסיפות גם את הרגליים ושמות את הידיים על הגליל ומתחילות לאט לאט להאריך בכל פעם רגל אחרת, פעם את ימין ופעם לפתוח את שמאל. לאט נרים ונוריד את העקבים, ניתן לעקבים להתרומם ולאט נוריד את העקבים כשהם כבדים למטה. תנו לקודקוד שלכם לשקוע למטה, תובילו אותו למטה. גוף לאט לאט פותח את עצמו בחלקים האחוריים של הגוף, ובפעם הבאה אנחנו נשארות כשהעקבים שלנו על הרצפה, ואנחנו עושות הרמה של העקבים והבאה של הברכיים למטה ל-90 מעלות, אבל לא לגוע ברצפה אם אפשר. נשארים פה כמה שניות, ואז לוקחים את הישבן אחורה ונמתחים שוב. ויוצאים לדרך שוב, כפות ידיים חזקות לוחצות את הגלים, אנחנו יורדים ארוך למטה וישבן לאחור. בואו נעשה את זה עוד
הגב עגול אל ה-90 מעלות, לוקחים אוויר וחזרה, לגלגל לאט לאט את הגליל אליכם ולעלות עד לאמצע הדרך אל הירכיים. אוחזים את הגליל עם הידיים כמו סכינים, כשהגב ארוך, ארוך, ארוך. ומכאן אנחנו לוקחים את הגב לעגול, אין שינוי, לא בידיים ולא ברגליים, השינוי מתרחש אך רק בגב. אז אני אראה איך זה נראה הצידה, מהבטן גב עגול, פה אני מפעילה לחץ מתון על הגליל ומפעילה את המייסדים של השכמות, ובעצם מאפשרת לעמוד השדרה שלי, לגב, להתנועע בטווח הזה של המגבלה, שהרגליים לא זזות והידיים קבועות, ואז זה מאלץ את הגב לעשות עבודה יותר חזקה, שהבטן צריכים לפעול כדי להניע אותו ולפתוח את החוליות. שימו לב שגם כשאתם עושות גב עגול וגם גב ארוך, הרווח בין הסנטר לבית חזה איננו משתנה, נכון? ובפעם הבאה בגב ארוך אנחנו עולות למעלה מהישבן ולמטה חזרה. מהישבן גיוס ולמטה חזרה. אז שימו לב שכשאתם עולות הידיים המיוצבות עובדות והישבן ננעל חזק. בעצם אנחנו עושות דדליפט עם גליל. כשהגליל שומר על קשר, זה לא מהברכיים לכופף וליישר מהברכיים, זה מהגב. התרגיל הוא מהגב, אין שינוי בברכיים כמעט. עוד פעם אחת, ובפעם הבאה אני מבקשת להישאר למטה בגב ארוך ולהניח את היד אחת מהן באמצע. לקחת יד צידה, טווח הבטוח, אני רואה בזווית העין את היד שלי, שם את היד על הגב ומנסה להגביר את הרוטציה של הגב כנגד היד שלוחצת על הגליל. יופי. קח צד שני, מניח יד ורוטציה, יד על הגב. שוב, היד היא מאוד אפקטיבית, היד שנותרה על הגליל. חזרה, ובגב עגול נעלה לאט לאט מעלה. קח את הגליל בידיים, נתלוש שכמות, נייצב שכמות, נתלוש שכמות ונייצב שכמות. תלישה ועיצוב ותלישה ועיצוב. נרים את הידיים ונקרב ונרחיק מספר פעמים את הכתפיים, כשאנחנו בעצם משתמשות בפידבק של הגליל כדי לייצב את השכמות. להתנגד זה לא להפיל את הכתפיים, אלא זה להוביל את הכתפיים. הבדל של שמיים וארץ, כן? כשהידיים שלי מנסות להיות הכי ישרות שאני יכולה. עוד אחד, נשאר פה כשהכתפיים רחוקות מאוזניים, וממש כאילו הגליל עכשיו הוא כמו מין כתר כזה מעל הראש שלי, מעל הגוף שלי, ואני רוצה לשמר אותו בדיוק מעליי, גם כשאני מתכופפת הצידה. יופי. להעריך
עכשיו נוסיף את הכפיפה והאישור. להוסיף כפיפה ולהעריך עוד פעם אחת. כפיפה, שימו לב שאתם מסדרות את הגליל בדיוק באמצע, ולהעריך. ואם בבית עושים איתנו גברים, אז בכלל שימו לב לאיך אתם עושים את זה, ונעלה מעלה, נשחרר לאט ונניח את הגליל בפיתוח רחב על הירך שלנו. אנחנו מגלגלים את הגב עם הגליל ועולים מעלה, מגלגלים למטה ועולים מעלה, ואנחנו רוצים להרגיש את הצד שלנו כאן, כן? על ידי זה שאנחנו לוחצים עם היד על הגליל, אנחנו מרגישים את הרחב גבי. זה רק הגב שלנו עובד, זה לא משהו אחר, כן? אז אם אתם לא מרגישים את זה, פשוט תשבו בפיסוק יותר רחב. ובפעם הבאה אנחנו כבר נשארים למטה בכפיפה צידית, ומוסיפים רק עבודת יד, למטה וחזרה, למטה וחזרה, עוד אחד, למטה, מרפק לצלעות, ונשחרר את שתי הידיים. בעזרת הידיים שלוחצות משני צידי הברכיים, אנחנו יורדים בגב עגול הכי למטה שאנחנו יכולים, ועולים פעם אחת לגב ארוך, ויורדים ונשארים שם. יורדים, מגלגלים את הגליל לשם, נשענים עליו ומרימים הצידה את רגל שמאל, הצידה, לא אחורה, הצידה. זאת אומרת שכעת אנחנו רוצים להפעיל את המרחיקים. להוציא אוויר ולהרים, ואז להוריד. להוריד ולהרים, ויופי, מצוין. עכשיו תחשבו מה קורה עם הידיים שלכם. להשריש אותן, לשלוח אותן לתוך הגליל, להבריג אותן, ובפעם הבאה אנחנו נשארים עם הרגל באוויר, כשהישבן והמרחיק מחזיקים אותן, ומוסיפים כפיפה ואישור ברגל קדמית. אנחנו רוצים לעשות כפיפה עדיין ברוח השימוש באגן, וכמה שפחות עומס על הברך. ישבן אחורה וגיוס, עוד פעם אחת, ישבן אחורה ולגייס. אנחנו מורידים את הרגל ולאט לאט מגלגלים להתחלה בצד שני. פיסוק רחב, נרים ולאט למצוא את הקו, להישאר למעלה. עוד אחד. עכשיו אנחנו מניחים את הגליל על הירך ואוחזים ביד אחת. זה אמור לייצר לכם טונוס כזה שהמרפק כל הזמן יהיה כפוף וילך לכיוון הצלעות הצידיות שלכם. פה אנחנו כבר ישר מכניסים תוספת של היד, או מבינים מה הרעיון. הרעיון הוא לעבוד על הגב וחזרה, להזדקף עד למעלה, להזדקף חזרה, הופ, וחזרה, ובפעם הבאה אנחנו נשארים בכפיפה, להחליק ולעלות, רק היד מהמרפק, בדיוק, גלגל ולעלות, יופי, לגלגל ולעלות.
לגלגל קצת ולעלות קצת, ובפעם הבאה אנחנו כבר נשארים למטה. ומניחים משני צידי הרגל את הידיים, מבריגים את הידיים כי אנחנו הולכים להישען עליהן, והוא מהישבן הרגל מתרוממת. אל תחשבו על גובה, אל תחשבו על ענפה, אלא להוביל מתוך התלישה של הרגל החוצה, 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 והגיוס של הישבן הוא את הרגל. והוא חזרה, מעלה, וחזרה. בפעם הבאה אנחנו יכולות להישאר, והצידה. יופי, כפיפה ואישור של רגל העמידה. אפשר ורצוי לשחרר את הקודקוד למטה, לא להחזיק את העורף עמוס, אלא לנסות לשחרר את הקודקוד. עוד פעמיים, הישבן כל פעם מגויס יותר, כדי לא לאבד את הרגל. לאט לאט לשחרר, להחזיר את הרגל, ובגב ארוך אנחנו עולים למעלה עם הגליל ומניחים אותו לפנים, ממש כך. אנחנו מייצרים קשר בין יד ורגל, יד של רגל, ומייצרים קשר גם בפידבק. הרגל לוחצת כלפי מעלה, אז היא נרתמת בשריר, והיד לוחצת כלפי מטה מהשכמה. אז נוצר איזה מין מעגל קינטי פה. אנחנו מרימים את הרגל וקצת עושים שיווי משקל לטווח הבטוח וחזרה. לטווח הבטוח, קחו לכם פוקוס קדימה לנקודה ונסו להרגיש את הטווח שמתאים לכם להיום. נעצור רגע ונוריד את הרגל חזרה. נחליף בין הידיים, ובעצם נמצא עכשיו את האלכסון של הגוף, את הקשר בין צלע שמאל לאגן ימין. שוב על אותו עיקרון, הרגל עובדת, היד לוחצת. ואז יש לנו סגירה של מעגל שהיא קצת שונה. נרים את הרגל טיפה ונוסיף כפיפה והערכה ברגל. יופי, לאט. אנחנו רוצים לשמור, למרות התנועה הקלה, על הקשר הזה של יד ורגל על המעגל הקינטי. יופי. ועל הטונוס שנוצר פה. ופיסוק, נעשה פסיעה ענקית ונארגן לנו את הגליל בנקודה כזו שאנחנו יכולות להעריך גב ארוך, תלישה וכפיפה. גב ארוך, כל הזמן היד נתלשת קדימה, הצידה ומתכופפת, ובפעם הבאה, בסוף המעגל, חצי מעגל, אנחנו נשארים הצידה. היד נכנסת פנימה, ומספר פעמים אני מציצה פנימה, לכיוון שמאל, ואז יוצאת חזרה. ואז שוב, הוא שמאל, ויוצאת חזרה, ובפעם הבאה אני מחפשת נקודה שעל הרגל הימנית אני שמה את הרגל, את היד שלי, היכן שנכון לכם, אפשר על הירך, על הברך או על כף הרגל, ואני בעצם מסובבת, מבריגה את כל הגוף לכיוון שמאל. כשהיד עם הגליל פותחת אחורה. אפשר לרכך את הברך הקדמי.
קדמית, חוזרת קודם כל עם הגב למצב הישר, ועולה חזרה. שתי רגליים יחד, הרגל שעבדה לפנים הולכת הצידה, הצידה, הצידה וקרוס. הצידה, הצידה, ללחוץ למטה, כאילו אנחנו רוצים עכשיו לתפוס עם הבוהן שלנו נייר. אחת, מרובעות בגב, 4 הנקודות של הגב לפנים, והכפיפה היא מהאגן. ללחוץ למטה, ללחוץ למטה, אנחנו רוצים להרגיש את המקרב ולרדת למטה. פעם אחרונה, 4, 3, 2, 1 וקרוס. יופי. בואו ניקח צד שני. כל צד מתפקד אחרת, לקחת את זה בחשבון, ואנחנו מתחילים להפעיל לחץ של הרגל לכיוון הגליל והיד מתוך השכמה לכיוון הגליל, עד שנוצר לנו פה איזושהי דינמיקה בקשר הזה. נרים, נשמור על הדינמיקה וניקח לטווח הבטוח. רק פעמיים. חזרה, בואו נעצור רגע, נחליף את היד, שוב, שום דבר לא ישתנה בגב. 4 הנקודות מסתכלות קדימה. מה שכן השתנה זה היד, והיא מרגישה כאילו היא מייצרת את האלכסון, הפעם של ימין, אלכסון ימני-שמאלי. נרים, ונכפוף וניישר. מהר מאוד אנחנו מרגישים איזה אלכסון שלנו יותר חלש, נכון? זאת אומרת, יותר חלש הוא פחות מודע. יותר קשה לנו לרתום את השריר שם. ולהעריך, להעריך. אנחנו מרגישים את השריר צ'יק צ'ק, אז זה סימן מצוין, זה סימן שהשריר יודע מה הוא צריך לעשות. אבל כשאנחנו לא מרגישים את השריר, כשאנחנו מדברים בעיקר על שרירים מייצבים, אז זה סימן שהוא קצת עלום עדיין, לא יתעורר. רוצים לעורר אותו. להבדיל משרירים גדולים שאומרים, אני מרגיש סימן שאני חלש. הרבה פעמים, כאן זה לא נושא של חלש וחזק, נושא של מודעות לשרירים מייצבים שהם שרירים שתומכים את השלד, זה משהו לגמרי אחר. אנחנו שמים את הידיים הצידה ומתחילים לעבוד פנימה. רוטציה פנימה, אנחנו עושים את זה מספר פעמים עם נשיפה, שבכל רוטציה כזו אנחנו רוצים קצת יותר להכניס את הגב שלנו פנימה, קצת יותר לחוות מתיחה, קצת יותר עבודה. בפעם הזו תניחו את היד גם על לאורך הרגל שלכם, וממש כמו במשולש של היוגה, היד ישרה, ואנחנו מנסים להיכנס עוד ועוד בין הגליל לבין היד. היד מנסה לעבור מעבר, הרגל הקדמית יכולה להיות קצת כפופה, איך שתחושו. לאט לאט אנחנו חוזרות, יוצאות מפה, כופפות את הרגל ועולות חזרה, וגם מניחות את הגליל ממש כך על הרצפה. אני אשים אותו בחצי זווית כדי שתוכלו לראות איך אני מתרגל. אז אני רוצה שתשימו את הרגל בברך, וכבר שאני שמה את שתי הברכיים שלי, אני בעצם רוצה לייצר מודעות בדקירה של הברכיים למטה, בגיוס של הישבן למעלה, ובהזדקפות
ובהרחקה של פיוביק מהסטרנום. יופי. לאט אנחנו יורדות בגב ארוך לפנים ושומרות על ה-90 מעלות. מצוין. בכל פעם רגל אחרת תעלה אחורה ותלך החוצה אלכסון, חזרה פנימה בגב הגול וחזרה. אז חוצה, מרכז, פנימה ולאחור. חוצה אל המרכז, פנימה וחזרה. חוצה ונשאר. נוסיף יד. חזרה למרכז ולשחרר. גב ארוך, ומתוך הגב הארוך לוקחים ישבן אחורה לצ'יילד פוז. יופי. בואו נעלה למעלה. קודם, לפני שאנחנו מארגנות, אני רוצה את המנח בשש. אני רוצה שתרגישו את הישבן. את התפקיד שלו, של הישבן, כשאנחנו מארגנים את הגוף. אנחנו רוצים לשקור את הברכיים למטה, לשלוח את הישבן חזק אחורה, והוא המגן לברכיים. אז לעבוד על זה מהמודעות. יופי. נטה את הגב למטה, ונתחיל לעבוד עם הרגל. בעצם אנחנו בשש שלנו, שולחים את הרגל לאחור, ישר לאחור, לאחר מכן באלכסון, חוזרים חזרה, וגב עגול, הברך לבטן. בקצב שלכם, ופחות או יותר ננסה את התרגול שלי להתאים לקצב הנשימה שלי. לעשות את השינויים ואת הקושי בשילוב הנשימה שלי. אחרון, גב עגול, ובפעם הבאה החוצה, נוסיף יד, גם היא באלכסון, מרגישים את האלכסון, את העיצוב של השכמה, נשחרר דרך המרכז, תמיד, ולאט לאחור. קח את הישבן אחורה ורגע ננוח. אני מביאה את הגב קדימה, מורידה אמה, אמה, כף יד, כף יד, אמה, אמה, כף יד, כף יד. 4 פעמים. אמה, כף יד, עוד פעם אחת. אמה, לדקור ישבן אחורה, זאת להיות ב-90 מעלות. הידיים בלב, יעלום. יעלום, מי שלא יודע מה זה יעלום, פשוט שיד על יד, בסדר? שים יד על יד. כמה שיותר סמוכות זו לזו. ומרפק, פוש-אפ קטן, פוש-אפ קטן,
למה אני קוראת לזה פוש-אפ קטן? כל עוד הכתפיים רחוקות מהאוזניים וכל עוד המרפקים הולכים אחורה. אז נוצר מצב שטווח התנועה שבו אנחנו כופפים ומיישרים את המרפקים הוא מאוד מאוד קטן. ולמי הוא מותאם? לגב כמובן. בדיוק. ואנחנו לומדים מהר מאוד שגם כשהטווח הוא קטן, השרירים עובדים פנטסטי. עוד פעמיים והוא, כן? ליישר מרפקים ולהבריג אותם. ליישר מרפקים ולהבריג אותם, ואנחנו יורדים אל המוט שלפני שנייה היינו שם. וכעת מהבטן אנחנו עודפות את עצמנו לאחור. הוא ארוך וחזרה מהבטן. הוא לגלגל לאחור וחזרה. עכשיו אני לא רוצה בבית שתחשבו על זה שאתן צריכות ליישר את הגב או ליישר את הגוף. להפך, אני רוצה שתחשבו על הגיוס מהבטן. הוא הברכיים באות כתוצאה הוא בטן. פלג הגוף העליון לא זז. ואנחנו הולכים לעשות 8 קטנים. 8, הוא, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ונהדר. לפרוס את עצמכם, להוריד את האגן ואת הגב לרצפה. שימו לב שאתם צריכים, איך שירדתם למטה, לגייס את הישבן בוער, כי אנחנו בעצם בפשיטה עכשיו. ולהתארך רגע למעלה. סטרנום קדימה. לא עורף, לא זה. סטרנום וידיים דינמיות. ידיים דינמיות. ללחוץ את האמות לרצפה. ישבן בוער. האגן על הרצפה. יופי. לאט לאט ניקח את הישבן אחורה ואנחנו עוברים לישיבה. לישיבה כזו שאנחנו שמים את הצלעות האחוריות על הגליל. אז הגליל או עבודה בפילאטיס אביזרים מאפשרת לנו בעצם פידבק. אנחנו מתחילים לקחת את הגוף לפשיטה אחורה עד היכן שהצלעות סגורות ודוחפות אחורה. מהבטן, כשאנחנו שומרים על רווח בין סנטר לבית חזה, אנחנו עולים למעלה. קחים אוויר, פשיטה, טווח התנועה שוב מאוד קטן, וזה לא משנה, אל תטעו, זה לא כמות התנועה, זה איך אני עושה את התנועה. כמה שאני עושה אותה יותר מדויקת, יותר מהר שרירי הבטן יעבדו ובעצם יעשו את התפקיד שלהם שהוא לתמוך בגב. עכשיו שימו לב שמה קורה, אם הרגליים שלכם קרובות מדי, סידרתם אותן קרובות מדי לטוסיק, אז למעשה האגן לא במנח ניטרלי. אז תרחיקו את הרגליים למיקום הזה שהאגן שלכם למטה, שעצם הזנב או עצם הפיוביק לא מגולגלת, אוקיי? ותמיד נשיפה לעלות. שאיפה להתארך ונשיפה לעלות. בואו ניקח רגל ימין, ובפעם הבאה כשאנחנו עולים למעלה אנחנו מקרבים רגל ירך לבית חזה. ושוב, אף אחד לא צריך לגוע ירך בבית חזה, אנחנו מקרבים את שני האיברים זה לזה מתוך המקום הזה ששומר על המנח הניטרלי ולא הפוך. שאיפה. תמיד לפני הקושי להוציא את האוויר. 4 בכל רגל פחות או יותר. אנחנו לא ממש סופרים, זה לא העיקרון הלספור.
אנחנו עושים, חשוב שתספיקו לעשות כ3, 4 בכל צד. תמיד להקפיד על האיך, אם זה יוצא שכיוון שאתם מודעים יותר, אז אתם מוצאים, בעצם צריכים לחשוב יותר והגוף מתפקד יותר לאט, הכל בסדר גמור, להפך כמה שיותר מדויק יותר טוב. יופי. ובפעם הבאה אנחנו מתחילים לעבוד על צלע לאגן. אנחנו עולים לפנים, רוטציה עם עלייה קטנה, רוטציה עם חזרה אחורה. קודם למרכז, אחר כך רוטציה עם התרוממות קלה. מרכז ואחורה. רוטציה עם מרכז וחזרה. עכשיו חשוב לי שגם בפשיטה תיקחו את עצמכם עד היכן שאכן אתם יכולים לעשות את הפשיטה. עד כמה שניתן, עד איפה שהגוף, הבטן נותנת לכם ללכת אחורה, בלי שהצלעות הקדמיות תבואנה קדימה. רוטציה עם עלייה, עוד פעמיים לכל צד, כן, הראש כבד בתוך הידיים, ועלייה וחזרה. יופי, אני רוצה שתנתקו קצת את הישבן וקצת נעשה מסאז' פשיאלי לאזור של השכמות. אנחנו רוצים לנתק את הישבן ורק באזור של השכמות, רק באזור של השכמות. ואפשר לקחת את עצמכם הצידה, כן, ללא הידיים, הידיים משוחררות, וקצת לאפשר מתיחה בשכמה אחת, ואז קצת בשכמה אחרת, ומהר מאוד אנחנו מגלים איזה צעד זקוק מאיתנו ליותר תמיכה ויותר פתיחה. לאחר מכן אנחנו עוברות לישיבה, עוברים לישיבה ומארגנים בעצם את הגליל במנח הזה, עולים עליו לשכיבה, עצם הזנב אגן צד אחד, קודקוד צד שני, הרמנו את הרגל, ובעצם כשאנחנו שוכבים אנחנו קודם כל רגע לוקחים פסק זמן כדי להרגיש את המיקום של המנח הניטרלי. עצם זנב גולשת למטה, הצלעות האחוריות כבדות למזרן, לגליל, ונאסוף את רגל שמאל ונתחיל לקדוח אותה לתקרה. במעגל מאוד קטן את מפרק הירך, וברוורס. 4, 2, 1. כעת אנחנו מורידים את הרגל למטה, עקב מחודד למעלה, מורידים חזרה ומביאים אלינו. ואז שוב, רחוק קדימה, עקב מעלה. אנחנו רוצים לאמוד את טווח התנועה של הרגל מבלי שהיא עם הפרדה בין הגב לרגל. ואנחנו מורידים את הרגל לרצפה. לוקחים רגל שנייה ומבריגים את מפרק הירך. להבריג את מפרק הירך, התחושה היא שהברך דוקרת את התקרה. אל תחשבו לעשות מעגלים. לא עושים מעגלים עם הרגליים, אלא דוקרים את התקרה ואנחנו שחים לסוח את כן, כמו נוזל שימון, אנחנו משמנים את המפרק. ואז הברך מטייבל טופ בא קדימה, העקב עולה, מחודד. שוב, זה לא ענפה. הרגל לא
מובלת בענפה. היא מובלת מהשרירים שלה, והוא לטווח התנועה האפשרי מבלי להניע את הגב. עוד פעם אחת, ואז זה מייצר לי הפרדה ועבודה נהדרת של שרירי הבטן ששותפים לתהליך. פעם הבאה הורדתי את הרגליים לרצפה ואני עובדת על טייבל טופ, רגל, רגל, ושתיהן יורדות לאט. רגל, רגל לטייבל טופ, ושתיהן יורדות לאט. עוד פעם אחת, ויורדות לאט. כעת נרים את שתי הרגליים ונארגן אותן בטייבל טופ. אנחנו מעריכים את הרגליים ארוך החוצה וכופפים חזרה. עכשיו בוא נגיד, גם פה וגם בבית, כן? מי שקשה לו לעבוד עם שתי הרגליים בו זמנית, פשוט יכול להוריד אחת ולעשות את אותו תהליך עם רגל אחת. כן, לעשות 2 ברגל אחת, ואז 2 ברגל השנייה. יופי. חברו את העקבים שלכם יחד ותמשיכו את התהליך. עוד 4. לדחוף ולכפוף. נהדר. לכפוף ולכפוף. עוד פעמיים. להרגיש את הצלעות האחוריות על הגליל. אחרון, וכפיפה. רגליים עולות ישרות, מקבילות למעלה, וטיפ-טיפה יורדות. ולמעלה, וטיפ-טיפה יורדות. למעלה, וטיפ-טיפה יורדות. אחרון, ולמעלה, וטיפ-טיפה יורדות. אנחנו עושים מעגלים. מעגלים. תעשו 2 בכל רגל אם צריך. 3 4 וברוורס מלמטה. שימו לב שטווח התנועה מותאם לגב שלי, כן? שהצלעות נשארות על הגליל. 4 לשחרר לאט לאט. יופי. נשלב את הידיים מאחורי הקודקוד ומהבטן נעלה ונרד חזרה. עוד פעם. מהבטן נפתח את החוליות ומהבטן נרד לאט לאט. עוד פעם אחת. מהבטן נפתח את החוליות, הצוואר. ונחזור חזרה, נשאר פה למטה, ניקח את הידיים ישרות למעלה, ישרות, זו מול זו, ונעשה מעגל. את המעגל הבטוח של הידיים, כשהשכמות שלנו מיוצבות, אנחנו מניעים את הידיים במעגל, עוד פעם אחת, ואז כשמגיעים למטה, נעשה את ההברגה החוצה. קודם להבריג את הכתפיים. מי שיש בעיות בכתפיים, זה תרגיל פנטסטי שמלמד אותנו את הארגון הנכון של הידיים מתוך מפרקי הכתף ביחס לגב. כשאנחנו מרימים ידיים, בכל מצב אנחנו מרימים ידיים, קודם כל מבריגים את מפרק הכתף החוצה, ואז מרימים את הידיים. אז אין לנו שום בעיה בעורף או בכתפיים. לשחרר לאט לאט ולרדת לשנייה מהגליל, הצידה, ולשכב על המזרן. אנחנו שוכבים על המזרן, וקודם כל אני רוצה שתרגישו את הגוף שלכם על המזרן. עכשיו, אחרי שתרגלנו, כמעט אנחנו בסוף התרגול שלנו, איך הגוף מרגיש? האם המנח הניטרלי יותר ברור לו? המנח הניטרלי הוא המנח של הצלעות האחוריות על המזרן, בעצם הזנב
שגולשת מטה. אז באופן כללי, איך אתם חווים את הגוף עכשיו, אחרי התרגול שלכם? וגם תנו איזה מין שם כזה לתחושה שעולה מהגוף לאחר התרגול. לא סיימנו, עוד שנייה, אבל בכל זאת יש כבר איזושהי חוויה טובה מהגוף, אני מניחה. אז תנו לזה שם, זה חשוב. לאט לאט דרך הצד אנחנו עולים למעלה, מניחים את הגליל על השוקיים שלנו. וכשהידיים שלנו מוברגות פנימה, שימו לב, זה לא ככה, לא, אף פעם לא. בעצם אנחנו רוצים להרים טיפה את הישבן כדי בעצם לגלגל את הגליל על השוקיים שלנו, לאורך השוקיים. אני מנסה קצת לפתוח החוצה וקצת לפתוח למרכז וקצת גם פנימה, להרגיש את במיוחד אם יש איזו נקודה שהיא קריטית אצלכם, אז פשוט תישארו שם רגע. נוריד את הישבן, נלך לאחור ונרים את הישבן עד הנקודה שהישבן מקובץ ופותח את כופף הירך, אבל הצלעות פנימה ולמטה סגורות, ידיים רחבות, ובעצם אני מחזיקה את הישבן מגויס למעלה. ועכשיו אני מנסה, כשהישבן מגויס, זה כמה מילימטרים, כי זה רק 10 סנטימטר של הגליל, נכון? אז כעת אנחנו מנסים להרים בכל פעם רגל אחרת, כשהישבן, כל פעם ישבן אחר, לחמניה אחרת או שט אחר, נשאר מגויס. נכון, ממש בעצם אתם תמשיכו לעבוד ואני אדבר, אני מומחית בדיבור. כשאנחנו כך מחליפים את הרגליים, בעצם למה זה שקול לדעתכם? זה שקול לתנועת ההליכה, וזו הזדמנות נהדרת להציף את האופן שבו אנחנו מתנהלים בהליכה. בכל פעם שרגל באה קדימה בהליכה, הרגל העומדת, זו שעכשיו הישבן שלכם לחוץ למעלה בה, בעצם אמורה להיות עם ישבן מגויס, כן? הנה הזדמנות פנטסטית לתרגל את העבודה הנכונה הזאת, שלא מתרחשת ואין לנו הזדמנויות בזמן הליכה לעשות אותה. יופי, פנטסטי. פשוט תניחו עכשיו את הגוף על הגליל וקחו רגל אחת אליכם ותתחילו לאט לאט לקרב ולגלגל את מפרק הירך בתוך עצמו. יופי. נעריך את הרגל למעלה, רק להעריך ולשהות, אין צורך לעשות שום דבר, מלבד פשוט להרגיש את האורך של כל השרירים האחוריים, כשאנחנו גם רוצים את הרגל שעל הגליל שלנו לתלוש החוצה ולפתוח את כופף הירך. יופי, מצוין. כעת נכפוף קצת את הרגל ונחבר איזשהו קשר בין יד נגדית לרגל. נשים את היד הצידה ונאתגר אותם עד שיש לנו מתיחה. איפה? במרחיק, בצד החיצוני של הירך. כן? עכשיו, יש מי מכם ברגל כפופה יותר, מי מכם צריכה יותר לדחוף את העקב החוצה. צריך קצת לשחק עם המיקום הזה עד שמוצאים את הנקודה הנכונה לכל אחד ואת האורך הזה. מאוד חשוב לנו, גם לטובת הגב, גם לטובת הברכיים, לעבוד על השרירים האלה, שיש בה גיד מאוד גדול וחשוב, ולהעריך אותם. בואו נשחרר וניקח את הרגל השנייה, את כל התהליך ברגל השנייה. אז אנחנו פשוט עושים מעגל קטן, כאילו קצת משחררים את מפרק הירך עם
עדיין הוא לא ממש משוחרר, ומתחילים להעריך את העקב למעלה. עכשיו, כשאנחנו מעריכים את העקב, לא כופפים ומיישרים. זה תהליך אחד. אנחנו כל הזמן בשאיפה להגדיל את הטווח הזה. כל הזמן בשאיפה עוד ועוד להגדיל, ולפתוח את השרירים האחוריים, לא רק של ההמסטרינג, ירך אחורי, אלא גם של השוק, כן? ועל ידי זה שאנחנו מחדדים את העקב למעלה, אנחנו מאפשרים את כל השרירים האחוריים להתארך. שלבו איזשהו קשר, זה יכול להיות החל מהברך, בשוק או בכף הרגל, לייצר קשר בין יד לרגל נגדית, ולהתחיל לנסות להביא את הרגל, את היד רגל, את הקשר הזה, לנקודה שזה אפקטיבי לכם, שאתם מרגישים מתיחה, ושבה, אבל שבמתיחה הזו אפשר להישאר. אם אני לא יכול להישאר בה, אז אין לי מה... אנחנו צריכים, כדי לעשות תהליך טוב של הערכה ומתיחה, בפתיחה של השרירים, אנחנו צריכים להיות שם לפחות 20 שניות עד 40 שניות בטח. אז לתשומת לבכם. יופי, לאט לאט נשחרר. ללא הגליל, תרחיקו את הגליל מכם, ותגלגלו אותו, ושכבו רגע על הרצפה. תרגישו איך הגוף מרגיש אחרי העבודה, בעיקר בניואנסים הקטנים לגבי המיקום, איך אנחנו מניחים את המנח הניטרלי שלנו, כמה אנחנו מרגישים וחווים אותו, ובאופן כללי איך הגוף מרגיש אחרי התרגול. אם אתם צריכים עוד משהו נעים לכם, פשוט תישארו לשכב כאן עוד כמה רגעים. אם יש עוד איזו תנועה שנעימה לכם ופשוקים לה, זה הזמן לעשות אותה. וכשהכל שקט, תמיד, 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 דרך הצד, לעלות למעלה. אני אגיד לכם תודה שהייתם איתי. תודה רבה. להתראות.